שבס דף עין אי ומדלה בסייאתי דשמיה דצווייתי שיר אפינוי. ומה רב זיטרה בטיביה ומה רב? המויטח חיט של תפירה בשבס. וירא שמסביר אז המנצ'ור גאה צווי שתיק לך בגודים וסיין תזוי מתחות. הנה גיטה צי אוי זה מחיט זול ורם פשטייפט זול ורם מחיבר. חייב חטוס דוס איס תפירה. לא רזח, למייסי דוס נישטה זוי קשור ציינס, לא בין די אלה דרי זח, דאלה דרי ממרס, ורב זיטרי ברטובי בשם רב. לצווי תזכי זה לא ימד דובור איכות מנם גויש. הם הבעל זה אם דוס בין תם גויש, איס חייב מיסה. דדרי תזכי, היודיה לחשב, אין אבוס אבי סירכינן, כיפויס, עם הזולויס, ואינוי חוישב, אוסיר לספר אמני. טורמוניש מתאים בכלל מקבל זה. מגישתה, אם גן צ'אז ותסך מול דמן, דבות מוגויש, ווסמיין דם גושי, איזה מחלויקס רב מצ'מי. רב ישמיאל, חד אומר, חרשה, ווסמיין דם חשיף, וחד אומר, גדיפה, אמין אודיק לבוי דזורי ווסר איזו מגדיב אס השם תומיד אז איזו דרש תסתיים כאם נגמור איזו דרב דאומה גדיפה אז רב ידר ווסר זו גדיפה וידיראי דאומה רב זיטרי ברטוביה אומה רב הלוי מדובו רכות מלם גויש אפילה דבר תוירה ישחייב מיסה דהיס על גדת אוכר שעשימיין בחשב כן אישי, אבל הוא כסיב שטייטי פוסיק, לאים דה פוסיק, פי מחשב, שטייט, לא יסילמד לאסויס, אבל דרש מפינאים, אבל לומד, אבל אתו לומד, לאוביני לאוירויס, שטה מכן, פינאים, יו אפס לרנן, איס כן אישי, אסימיינט מחשב, מסדור זין, אסימיינט גדיפי, תסתיים את הקראי. אומה רב שימא בפזי, אומה רב שימא לוי בשימא כפורי. כל היוידיה לחשב בתקיף וסימא זו לא יזוויינו חוישב. אולו והכוסים אוי אמר וספויל השם, לא יביטי אם עשי יודוב לא ירוי. ועל מידי אם כנר בעצם בבז נגדילו יספינם אייבוש, הנה בבייסטישט. אומה שמיל בנחמני, אומה רב יוינס, מיני שמצווה להודום לחשיב. תקיפו איסים עזולוי שנאמר שמרתם ועסיסם, כי אי חוכמסכם מבינסכם לאין יועמים. ויראה שאם אסביר בהרחובה, אז פינדאים כמזיין, די חוכמה פידאי לי חכמו, הנה כן אובזן אז אלס ארבט, מתמזל דרגן מתעלין יונים. איזה חוכמו שאילאינו עמים אבי אוימר זה חישיף תקיפו איסי מזולוס. כשתלן עם אישתה אין אפי דילה בטס מלוכס איזה צות צבי וחילי. תוני רבונו, גלרנטה ברייסה, הצות חילו זוין ודוסות מנגיניץ בעצם פתחיילס והפוצוי, אינר זה פויציה, אינר זה דויחק, זו לרויס גניבלית. אינו יחי ולו אחס. נור על ציידה, נשתלץ פציה, בלטם הזה עם פבוס. רבי דוימר חייב שתיים, היוק חייב צווי, סי על ציידה סי על פציה, פבוס, שאויו רבי דוימר פציה בכלל, דישה, דוי זה מפרק, אין דוי זה מפרק, במילידוס דישה. אומרי לאוי, אין פציה בכלל דישה. פבוס ונגמורי מסביר, ומערו ומייתה מדר אבונון, כוסוב ראין דישה, אלו לגדילי קרקע. פריידי גימורי, אז השאל, ולחייב נמי, משיב נטיל עשי שומה, ובאביו יקרונו שפוצוי ונרשגיבי מייס. רוב אומה הצווית נתרץ אפילו טיימי שפוצוי ונרגיבי חי, נור לגבי דם ניססי כי אצל נטיל עשי שומה. הרות השקישים עניין, הנה תילס ישומה. פריידי גימור רבוע הבאי ורובה דומרת הווי מוידי רב שימי בסגרי שבלו יומיס.
ומציאס ידורדון לתילס תשומה. זוג דגימור שהנאוכה דקמו דאיז בנשומה, תווי ניחלי, אימיס בסר, עזר ליפט, ווס מרר ליפט איזם בסר, פאבוס, כאיכה ניחלי, כאיכה דליציל ציווי, כדזיין כלור, אין גיט דר צבע. כשתלן דמישתה אין יפידה, למתס מלוכס, אישו יחתה. דגימור המבגר, שויכת משימה חי. רב אומר, שמצויביה, ארשכת ולדבליט, פארבטר, ודגימור עוד שוינגים אתם צידי. ישמיל אומר, משים נטילה סישום. פרי דגימור, משמצויביה אין, משים נטילה סישום אלוהי, זו דגימור אי מאף משמצויביה. אומר רב, רב עוד גזוקת, מילסה דו אומרה, איבו בו מילסה. אז אירו גיזוק על דרטמיס ועם צויביה, ויליך גימין די עתם הסבורה. פרבוס, דלוילי סדורה בסרוי נשקים אל הדור שפייטר, ולכיחי אליי, אם זה מלאך אופביר. צויביה, במי ניחלי? ווס, פרבוס, אינו צויביה, וניחלי דליצבס בייס השחיטה, ארביז אולבר ניפה בדבלידי בייס השחיטה. פרבוס, דרוילום זו זיין הספרי שפלייש וסמוטייץ גישוך, כדד אלך זה אינשה ולייסה אין קימן, וזה הספרי שפלייש, לי זם למיני ולקויף מפיניים. ביזדו איזדפיין, אי ומד א' בסייאת נשמיים.